שאתם עוד לא שמעתם את השם, ממש בזמנה כמו שאתם בבית כנסת. כזה שקט מעולם לא שמעתי בבית כנסת, אפילו בבית כנסת בית. שחר. מספרים על הרב צבי פסח פרנק שהגיע אליו פעם יהודי תימני בערב פסח אחרי זמן ביום חמץ בתקופת הצנע, וסיפר שהבן שלו הביא מאמריקה מספר חבילות של ביסקוויטים ושאל מה ניתן לעשות בנדון. מספרים שהרב שאל אותו האם יש בכך הפסד מרובה ועל איזה סדר גודל של הפסד מדובר. לאחר שהאיש ענה לו, פרש הרב לחדרו וחזר לאחר מספר דקות, לחץ את ידיו של היהודי בשתי ידיו ואמר לו שצריך לשרוף את החמץ. היהודי קפץ על רגליו וצעק, לא, אני אשרוף באהבה, אני אשרוף מכל הלב. מי שצפה באירוע לא יכול היה להבין את שהתרחש, אבל בעצם כשהלך הרב לחדר הסמוך, הוא חזר עם כסף בשוויים של הביסקוויטים והושיט אותו ליהודי על מנת שלא לקלקל לו את מצוות הפסח והשריפה, על ידי כך שתהיה לו עוגמת נפש גדולה. זה אולי סיפור אחד על אנושיותו של הסבא, סיפור שהוא אינו ידוע במיוחד, אבל עד אחד שלו נמצא עמנו פה היום, אבא שלי. הרב צבי פסח פרנק היה אב בית הדין בירושלים במשך 40 שנה. הוא היה דיין ופוסק הלכה בימי הטורקים, הבריטים ובשנותיה המעצבות של מדינת ישראל, והוא הסבא של ילדינו. וכזה היה, כמו שמדגים הסיפור הנ"ל, אוהב אדם ואוהב תורה, ומכאן נבעו הליכותיו, שתמיד היה גומל חסדים ונותן צדקה, גם כשאזלה הפרוטה מכיסו, וגם בפסיקותיו ההלכתיות, שהקו המנחה שלהן היה תמיד כוח דייתר העדיף, שביטא את השתדלותו למצוא פתרון הלכתי, שיבוא לקראת אנשים ויקל עליהם, וחלילה לא יחמיר במקום שאין בכך צורך. הוא היה שקדן גדול, ואהב את התורה אהבת נפש. ומספרים שכשיצא צום תשעה באב, הדבר הראשון שהיה עושה, היה להתנפל על הגמרא, כמו שאחרים מתנפלים על אוכל ושתייה במוצאי הצום. הוא פעל רבות למען הציבור ולמען המפעל הציוני, והשקיע מאמץ רב בדאגה לאחדות העם. אחד התחומים הרבים בהם השקיע מאמצים וזמן, היה במציאת היתרים הלכתיים לעגונות רבות. מספרים שבאחת השנים בערב יום כיפור, עמד הקהל בביתו של הרב ששימש כבית כנסת, וחיכה שהסבא יגיע. והוא הגיע כמעט עם כניסת הצום, לאחר שנסע בבהילות בערב החג לבית חולים פסיכיאטרי, כי נמסר לו שבעל, שאשתו הייתה עגונה הרבה שנים, נמצא כעת במצב שפיות בו הוא יכול לתת גט, ואסור היה לחכות עד מוצאי הצום שמא מצבו יידרדר. הוא נכנס לבית הכנסת, חלץ את נעליו והחל בתפילה. עם זאת, הוא היה גם איש משפחה חם, היה קשור וידע מה קורה עם כל אחד מילדיו ומנכדיו הרבים, וכולם היו קשורים אליו מאוד. לסב נוסף של ילדינו קראו צבי, לסבה של אמי, סבתא של עופר שלנו. וכמו שהרב צבי פסח פרנק דאג לקיום הרוחני של המשפחה ושל עם ישראל, דאג צבי הירש רוט לקיום הפיזי של משפחתנו. למרות שהיה חסיד בעיירה קטנה בפולין, היה ציוני נלהב, והקדיש את מרצו וכספו על מנת להעלות את ילדיו לארץ. הוא בנה תוכנית להעלות כל אחד מהם ולהיות האחרון שיעלה לארץ. סבא שלי נבחר להיות הראשון שעלה. זה שתפקידו היה להתארגן בארץ ולגלות את הבאים אחריו. והוא אכן קלט שתי אחיות נוספות שלו שהספיקו לעלות לארץ, אבל אז פרצה המלחמה והגבולות באירופה נסגרו ושאר בני המשפחה לא זכו לעלות לארץ. כשבחרנו לקרוא לילד שלנו עופר צבי, רצינו לאחל לו שישתלבו בשני הפנים הללו והתחברו ביחד לגישה הוליסטית שתשלב בין החלק הרוחני הציבורי הדואג לרוח, לתורה ולעם ישראל, לבין החלק הפרקטי, הרואה את הנולד ומאמין בדאגה לקיומנו הלאומי והאישי דווקא בארצנו שלנו בארץ ישראל. ערך נוסף שהתוו לנו הסבים האלה שלי משני הצדדים זו חשיבותה של המשפחה ובניית קשר משפחתי קרוב ומשמעותי. היום כשאנחנו מכניסים את בנינו בבריתו של אברהם אבינו, זה יום שמח מבחינתנו. אבל ישנם אנשים משמעותיים שחסרים לנו פה היום. הסבים והסבתות שלנו שלא זכו להגיע ליום הזה. אבל ישנו אובדן אחד, טרי במיוחד.
של דודתי יונה, שנפטרה לפני כחודש, באופן פתאומי. חסרה לנו פה היום מאוד. אני מקווה שהיא מלווה אותנו ברוחה. ואי אפשר לסיים מבלי להודות. דבר ראשון, תודה גדולה לקדוש ברוך הוא, שזיכה אותנו ליום הזה, ודאג לכל שאר הדברים היפים והמשמעותיים בחיינו. תודה רבה להורים שלנו, למקס וליזי, ולאבא ואמא שלי, שעושים כל אחד כל שביכולתו, על מנת לסייע לנו ולעזור לנו עד כמה שניתן באופן כללי, ובמיוחד בימים אלו של הסתגלות למשפחה המתרחבת והמשתנה. ותודה גדולה במיוחד, אברהם? ותודה גדולה במיוחד, אני רוצה להודות לאיש שאיתי, לאברהם היקר שלי, שתמיד נמצא ותומך, משתדל ככל יכולתו להיות שם בשבילי. איתו אני אף פעם לא מרגישה לבד. אני יודעת שיש מאחוריי גל חזק, מישהו שתמיד יקשיב לי, ינסה להבין אותי ואת מה שעובר עליי, ידאג לי ויגן עליי. אני אוהבת ונהנית לגדל איתך את ילדינו, נהנית לראות את האבא שאתה, ושמחה מאוד להרחיב את משפחתנו ביחד. ואחרונים חביבים הילדים שלנו, שירה רביד ועופר, אושר גדול בחיי, שאני נהנית לראות איך כל אחד ואחד מכם גדל ומתפתח כל יום, ונהנית ללוות כל אחד מכם בתהליך הזה. מקווה ומתפללת לקדוש ברוך הוא שייתן לכולנו עוד הרבה מאוד שנים טובות ובריאות לגדול ולהתפתח ביחד. As soon as our son was born on Hanukkah, I started lobbying for a name related to the Festival of Lights. But Shachaf saw fit to veto my choice of Antiochus Epiphanes. So together we decided to call our son Ofer Tzvi. Tzvi means deer, while Ofer means fawn, a deer in its youth. Ofer is first and foremost named for his grandfather's grandfather, Rabbi Tzvi Pesach Frank, as well as his great-grandfather, Tzvi Hirsch Roth. Rav Frank's rulings from nearly 60 years on the Jerusalem Beit Din fills books and forms the basis of many of the modern-day halakhic practices of many people here in this room. There are so many stories of his greatness as a human being, some famous, and some, as you heard, that have filtered down through his descendants. When asked by a poor woman to rule on the halakhic status of a chicken that was clearly not kosher, he took it away and returned with a chicken of his own, handing it to the woman and announcing that this was, in fact, all right to eat. In doing so, he displayed uncompromising fidelity towards halakha, while setting an example of the heights of compassion and dignity a person can reach at a time when chickens were not easy to come by and money was so tight that it was not uncommon for people to bring even a questionable egg to the rabbi for a ruling. On another footing altogether, the deer is mentioned in the 5th chapter of Pirkei Avot, where we are called upon to be as fleet as a deer in the service of God. The name Tzvi here represents the use of our physical aspects, such as legs for running, in improving ourselves and our world. We hope that Ofer Tzvi Hampel finds inspiration in his name, which intersects 3 major spheres: the intellectual and spiritual greatness of his great-great-grandfather, and the ability to harness one's legs and through that one's physical body in doing what is good and what is right. Shachaf and I appreciate those who've come from far away, including the Clippers and the Polskis from the north, and of course my parents from Australia. Speaking of which, I ask that you join me in congratulating them on this, their 41st wedding anniversary today. We send our love to those who couldn't make it and joining us live over the internet, both my family in Australia and Shachaf's brother Yoav in the USA. And a special happy birthday to Yoav, who's thrilled to be sharing his birthday today with his nephew's Brit. Last but not least, some special warm words to my soulmate Shachaf, without whom quite a lot of today would not have been possible. Our level of day-to-day involvement with the children differs.
You know the name of nearly every child in Shia's kindergarten, while I'm vaguely aware of the presence of some short people in our home. However, we tend to see eye to eye on what is important, and I love talking to you, thinking with you, and learning from you, especially when it comes to the expanding number of little people. There's no one with whom I'd rather be raising children, and I look forward to doing it with you over the many long years ahead, please God. We hope you're all enjoying yourselves and hope that we can share in your joys just as you've shared in ours.